אנחנו נקרא מהספר להצליח בכוח המחשבה בעמוד 38, והנושא הוא אופי, מהי תכונת האופי החשובה ביותר. מה זאת אומרת? האדם בחיים רוצה להצליח, וכדי להצליח האדם מבין שבעצם מי שאחראי להצלחה שלו זה תכונות האופי שלו. ככל שיש לאדם תכונות האופי יותר טובות, ככל שהחשיבה של האדם יותר טובה, ככה בעצם הוא מצליח בכל תחום יותר, ומאחר שאדם רוצה להצליח, אז השאלה הנשאלת היא, זה מהי תכונת האופי שבה צריך האדם להשקיע את המאמצים שלו לשפר אותה, כי ככל שתכונת האופי של האדם תהיה יותר טובה, ככה הוא יצליח יותר, והשאלה היא בעצם מהי אותה תכונת האופי שבה צריך האדם להתמקד, האם תכונת האופי הזאת זה ביטחון עצמי, האם זה אמונה עצמית, מה זאת התכונת האופי, וזה הולך ככה. שאלה, מהי תכונת האופי החשובה ביותר שכדאי לאדם לשפר אצל עצמו ושהשיפור שלה יביא לאדם את התוצאות הטובות ביותר? אם לדוגמה בן אדם ישפר אצל עצמו את הביטחון העצמי, זה ישפר לו את החיים שלו. אם בן אדם ישפר אצל עצמו את האמונה העצמית, את השמחה, את האופטימיות, את החשיבה החיובית, החשיבה השיעית, לא משנה, כל דבר ישפר לאדם את ה... ישפיע על התוצאות של האדם. והשאלה נשאלת זה, מהי אותה תכונת אופי החשובה ביותר? שאם האדם יצמד אליה, בעצם האדם מצליח לסדר לעצמו את כל החיים בכל התחומים. כי כל תכונת אופי שהאדם ישפר, היא לא באמת יכולה לשפר האדם את כל התחומים. אבל יש דבר מסוים, שאם האדם משפר אותו, אז בעצם זה יכול להשפיע על כל התחומים, ולא רק שזה יכול להשפיע, אלא שבהכרח, שזה ישפיע על כל תחומי החיים שלו. ומה היא תכונת האופי הזאת? תשובה. תכונת האופי החשובה ביותר היא תכונת האמת. תכונת האמת, התכונה שעליה אף אחד לא מדבר. כולם מדברים על מלא דברים. יש סדנאות איך לחשוב חיובי, ויש סדנאות איך לתקשר עם אנשים יותר טוב, ויש סדנאות איך להיות שמח, ויש סדנאות איך לצחוק, ויש סדנאות איך להיות עצוב, ויש כל מיני סדנאות. אבל אף אחד לא מתמקד באיך להיות אמיתי, איך לא לשקר את עצמך. שזה בעצם ההתמחות שלי, לעזור לבן אדם לא לשקר את עצמו. ותכונת האופי החשובה ביותר, או במילים חדות יותר, תכונת האופי היחידה החשובה, היא תכונת האמת. ומה זאת אומרת תכונת האמת? מה הכוונה תכונת האמת? ותכונת האמת פירושה שהאדם מתרגל לראות את הדברים כפי מה שהם באמת, ולדעת את האמת על כל דבר. מה זאת אומרת? הכוונה היא תכונת האמת, הכוונה היא שהאדם מסוגל לא לייפות את הדברים ולא לחייר את הדברים, לא להוסיף על הדברים ולא להוריד מהדברים, פשוט להסתכל על הדברים כפי מה שהם. אם זה טוב, אתה אומר זה טוב, אם זה רע, אתה אומר זה רע, אם זה 30% רע, אתה אומר זה 30% רע. אם אתה לא בטוח, אתה אומר אני לא בטוח. אם אתה לא בטוח ואתה רוצה לחשוב משהו מסוים, אז תגיד אני לא בטוח ואני רוצה לחשוב משהו מסוים, אבל לא לשקר, שאדם לא ישקר אפילו לא כחוט השערה. הכל תלוי בנושא של השקר. רבי נחמן אומר, הדבר החשוב ביותר בחיים, מי שרוצה שהבריאה תיכלל בלפני הבריאה, מי שרוצה לחוות את המציאות באחדות בהרמוניה, צריך להיות אמיתי. זה הדבר היחיד שחשוב. כל השאר לא מעניין. אתה יכול לעשות את כל הפשעים הכי חמורים בעולם. אתה יכול להיות מצד שני לעשות את כל החסדים הכי גדולים בעולם. אתה יכול להיות הכי חכם, הכי טיפל, זה לא משנה. השאלה היא עד כמה אתה אמיתי. האם אתה באמת מבין את המציאות? אם אתה באמת, כשבן אדם אומר אני רוצה משהו, האם אתה באמת מבין למה אתה רוצה את זה? האם אתה באמת מבין מה הסיבה בתוכך שבגללה אתה רוצה את הרצון הזה? אז הפסיכולוגים שהם טיפשים, ברגע שבן אדם יש לו איזה תסבוכת, אז מה אומרים לו? אתה אומרים לו למה אתה רוצה את הדבר הזה והזה? כי בילדות שלך קרה לך ככה וככה. אבל זה לא נכון הדבר הזה, כי גם אם קרה לך משהו בילדות, השאלה היא זה למה עכשיו אתה מתייחס בצורה מסוימת למה שקרה לך בעלות. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד בחורה שקרה לאיזה אסון, בן אדם שקרה לאיזה אסון, לא משנה, ועכשיו הוא חווה טראומה, פוסט טראומה שנקרא. העניין הוא, אז מה אומרים הפסיכולוגים? אומרים, כן, אתה יודע, אתה יש לך פוסט טראומה, אתה כרגע סובל בגלל מה שקרה לך, אבל זה לא נכון. אתה כרגע סובל כי כרגע אתה בוחר כרגע להתייחס למה שקרה לך אתמול בצורה מסוימת. זה העניין. ולהיות אמיתי פירושו להבין מה באמת מניע אותך, שאתה אומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה? מה האמת? מה הסיבה? מה הסיבה? מה השכל? למה הדברים הם ככה? מה הסיבה שהדברים ככה? למה אתה רוצה ככה?
למה אתה חושב בצורה מסוימת? למה אתה מרגיש רגש מסוים? למה פעם אתה מרגיש ככה, פעם אתה מרגיש ככה? מה אחרי לשינוי במצב הרוח שלך? מה מפעיל אותך? זה נקרא להיות אמיתי, להבין את המציאות. זה הדבר היחיד שחשוב. אם האדם יצליח להבין את המציאות, החיים שלו מושלמים. ואם הוא לא מבין את המציאות, שום דבר לא יעזור לו. כל אדם יודע דברים שונים. ועל האדם להשתדל לבדוק את הדברים שאותם הוא יודע שהם אכן אמיתיים, ובפרט כאשר האדם מקבל החלטות חשובות על סמך המידע שלו, הרי שראוי לו לבדוק שהמידע הזה הוא אכן אמיתי. מה זאת אומרת? האדם בחיים שלו מקבל המון החלטות. לדוגמה, כל ההחלטות שבן אדם קם בבוקר לאכול לעבוד, זה נקרא החלטה. האדם מחליט לחיות. לדוגמה, זה החלטה. האדם בוחר לחיות, האדם יכול לבחור למות. האדם בוחר לחיות, האדם יכול לבחור שגם הוא לא, הוא בן אדם יכול להגיד, אני לא בוחר לא למות ולא לחיות, אבל אני לא אכפת לי מה שיקרה. הוא פשוט נותן לדברים לקרות מעצה לדוגמה. כרגע שאדם קם בבוקר לעבוד, זה נקרא שהוא בוחר החלטה. עכשיו, למה הוא מחליט את ההחלטה הזאת? כי הוא רוצה לחיות, לדוגמה, כן? כי הוא אומר, אני רוצה לחיות. ולמה הוא מביא ילדים? כי הוא אומר, אני רוצה שיהיה המשכיות בעולם. עכשיו, זה לדוגמה שקר. למה זה שקר? כי האדם כלפי חוץ משחק אותה כאילו חכם גדול. מה זאת אומרת? אני רוצה לשרוד, הישרדות, הישרדות המין האנושי, כל שם הסיסמות הנבובות. אבל אף אחד לא מבין מה התכלית, מה זה נותן? מה נותן כל הבלגן הזה? מה נותן כל החיים? אדם עובד, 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 רוב הזמן לא ממש מרוצה, וגם אם הוא מרוצה, הוא אף פעם לא מרוצה בשלמות, ויש לו חרדות ופחדים, בסוף הוא מת. מה התכלית של הדבר הזה? מה זה נותן בכלל? והאדם, יש לו הרבה תיאוריות, שיש אלוהים, ושבעולם הבא אנחנו נבין, ושאי אפשר להבין, ושאולי אפשר להבין, כל מיני תיאוריות. וזה נקרא שקר, כי האדם צריך להיות איש אמת. איש אמת פירושו, מה שאתה לא יודע, תגיד אני לא יודע, מה שאתה לא בטוח, תגיד אני לא בטוח, ותחפש את האמת. תשאל את עצמך מה האמת. מה שכתבתי פה, לבדוק את הדברים שאותם הוא יודע שהם אכן אמיתיים. בנם צריך לקחת את כל הנחות היסוד שלו, כל הדברים שהוא מניח, הוא מניח הנחות יסוד. אתה מניח שצריך לחיות, אתה מניח שצריך למות, אתה מניח שזה טוב, אתה מניח שזה רע, אתה מניח שכדאי לעשות ככה, אתה מניח שהאם אתה בטוח בזה, האם אתה בטוח באופן מוחלט, האם לא יכול להיות שאתה טועה, אין שום אפשרות שאתה טועה. מה אתה מניח הנחות? תבדוק, תאמת אותם. זה נקרא לבדוק את הדברים שאותם הוא יודע שהם אכן אמיתיים. קח את הדברים שאתה יודע, מה שאתה בטוח בו, תבדוק, האם זה באמת ככה? בן אדם נגיד בטוח שיש לו בחירה חופשית, האם זה באמת יש לך בחירה חופשית? אתה באמת בטוח בזה? כי אם אין לך בחירה חופשית, אז את כל החיים שלך אתה חווה אותם אחרת. ויכול להיות דרך אגב שיש לך בחירה חופשית על הכל, ואתה רק לא יודע שיש לך בחירה חופשית. יש לך בחירה חופשית. בן אדם לדוגמה נגיד שמפטרים אותו מעבודה, נגיד שהוא עכשיו חולה מחלת סרטן, אז הוא אומר, אני לא בחרתי את זה, אני לא בחרתי שיפטרו אותי, אני לא בחרתי להיות חולה, אבל האם יכול להיות שאתה בחרת ואתה רק לא יודע שבחרת? אולי הפוך. בן אדם אומר, אני עשיתי ועשיתי ועשיתי, הוא אומר, יש לי בחירה חופשית, רגע, האם יכול להיות שאין לך בחירה חופשית, רק נדמה לך שיש לך בחירה חופשית? מה האמת? זה נקרא לבדוק את הדברים שאותם הוא יודע שהם אכן אמיתיים, תאמת את מה שאתה יודע. למה? מה נותן לנו? כי האמת חיה בשלום עם המציאות, ואין שום הבדל בין האמת לבין המציאות, והאמת היא אחת עם המציאות, ומי שקרוב אל האמת, הרי שגם הוא נמצא בשלום עם המציאות, ולכן האדם משתדל תמיד לחפש את האמת. מה זאת אומרת? מה הכוונה אמת? מה זה אמת? אמת הכוונה לראות את הדברים כפי מה שהם. יש מציאות, תנסה להבין אותה איך שהיא, בלי להוסיף עליה, בלי לגרוע ממנה ובלי לשנות אותה. תנסה לראות את התמונה המלאה. עכשיו, האמת היא חיה בשלום עם המציאות. מה זאת אומרת? האמת היא זהה למציאות. אין הבדל בין האמת לבין המציאות. עכשיו, ברגע שהאדם נצמד אל האמת, ברגע שהאדם מבין למה באמת חיים, מה באמת משמעות החיים? מה באמת משמעות הרצונות? למה באמת הוא עושה את מה שהוא עושה? האם באמת יש לו בחירה? מה באמת קורה כאן? אז גם הוא חי בשלום עם המציאות. ומאחר שבסופו של דבר, מה שהאדם באמת רוצה זה להרגיש טוב, הרי מה האדם באמת רוצה בסופו של דבר? אנשים משקרים בצורה חולנית, כן, העולם הזה זה גן עדן של השקרנים, אנשים פה משקרים בצורה חולנית קטסטרופלית. במה משקרים? במה שהם רוצים. אני רוצה בית, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, רוצה ככה, כן? אבל מה באמת האדם רוצה? האדם רוצה להרגיש טוב. ומה האדם עושה? האדם כמו חמור, סובל
כדי להרגיש טוב, שזה לא הגיוני. אבל למה אדם סובל כדי להרגיש טוב? הוא משקר את עצמו, הוא אומר, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה רגע, אבל אתה רוצה בכלל להרגיש טוב, למה אתה כל כך מתאמץ? למה אתה כועס? נגיד שהכניסו אותך ואתה כועס, אבל אם אתה רוצה להרגיש טוב, אז למה אתה כועס? מה התכלית? אומר, מה זאת אומרת? הוא יצפה אותי, אני רוצה למקום בו רגע, אבל למה אתה רוצה למקום בו? כדי להרגיש טוב, נכון? אז אם אתה רוצה להרגיש טוב, אז למה אתה כועס? מה התכלית? מה זה נותן לך? ככה שאנשים משקרים את עצמם בכל דבר לגבי הרצונות. מה באמת אתה רוצה? רוצה להרגיש טוב, כן? אז למה אתה עושה דברים שהם לא גורם לך להרגיש טוב? מה הסיבה? מה? כי אני רוצה גם את זה, אבל אתה לא באמת רוצה את זה, אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? אז אל תזלזל, אל תשקר. תחליט מה באמת אתה רוצה. ואיך אדם יכול לדעת מה הוא באמת רוצה? על ידי שהוא שואל את עצמו, למה אני רוצה את זה? אם תגלה למה אתה רוצה, תגלה מה אתה באמת רוצה. ומאחר שבסופו של דבר מה שאדם באמת רוצה זה להרגיש טוב, הרי מה שבן אדם באמת רוצה זה להרגיש טוב, ומאחר שכדי להרגיש טוב לשם כך צריך לחיות בשלום עם המציאות, מה זה נקרא להרגיש טוב? להרגיש טוב הכוונה? שיש לך שביעות רצון מוחלטת מהמציאות, שאם אומרים לך מה אתה רוצה, אני רוצה את המציאות איך שהיא כרגע. כרגע, כרגע, איך שהיא, עם הבלגן, עם הבעיות, זה מה שאני רוצה. את זה רוצה. שאדם חווה את התגשמות רצונו במציאות שלו. כרגע, בכל רגע ורגע. ואם המציאות משתנה, כל מה שאתה רוצה זה את המציאות ההיא. זה מה שאתה רוצה, את המציאות ההיא. זה נקרא לחיות בשלום המציאות. לשם כאן, המילה זה אומר שהדבר הטוב ביותר לעשות הוא להתקרב אל האמת שהיא חיה בשלום המציאות. והאמת מזככת את ההסתגלות של האדם על המציאות, ועל ידי זה החיים שלו הופכים לטובים באמת. זאת אומרת, על ידי שהאדם מחפש רק את האמת. מנסה להבין רגע, למה אני רוצה את זה? מה הסיבה שאני רוצה את זה? למה אני כועס? למה אני חושב שזה טוב? למה אני חושב שזה רע? מה הסיבה? על ידי שהאדם, ולמה הדבר הזה קורה? ולמה הוא קורה ככה? ולמה זה קורה אחרת? ולמה באמת זה קורה? האם באמת יש לי בחירה לזה או אין לי בחירה לזה? כי יכול להיות שיש לך, שאין לך שום בחירה ואתה חושב שיש לך. ויכול להיות שיש לך בחירה מלאה ואתה חושב שאין לך. הכל יכול להיות. צריך לבדוק מה האמת. ועל ידי שאדם מחפש את האמת, האמת מזככת לו את השכל, כי האדם שהוא משקר כל הזמן סובל. כי יש לו ספקות, הוא לא אומר, אני רוצה ככה או ככה, לעשות ככה או ככה, ולמה יש לאדם התלבטויות לדוגמה? נגיד בן אדם שיש לו ספק, למה בן אדם סובל? כי יש לו ספקות, הוא לא יודע מה לעשות, לעשות את זה או לעשות את זה, אבל למה הוא סובל? כי הוא שקרן. כי אם הוא היה אומר לעצמו את האמת שמשהו באמת רוצה זה להרגיש טוב, אז זה לא משנה אם תעשה ככה או ככה, הרי אתה טוב, הרי אתה צריך להרגיש טוב מבפנים. אז מה שמשנה לך ככה או ככה? אבל אדם בגלל שהוא שקרן, אז הוא אומר, לא, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. הוא שקרן, זה לא נכון, אתה לא באמת רוצה לא את זה ולא את זה, אתה בכלל רוצה להרגיש טוב. מה אכפת לך אם זה זה או זה? בגלל שאדם שקרן, ואומר, אני רוצה את זה ולא את זה, לכן יש לו ספקות, אז מה אני אעשה? אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, אבל למה? ואז הוא מרגיש רע, אבל למה הוא מרגיש רע? כי יש לו ספקות, למה יש לו ספקות? כי הוא שקרן, כי אם הוא היה אומר את האמת, לגבי הרצון הפנימי שלו, שבאמת הטוב צריך לנבוע בכלל מתוכו, אז לא היה לו ספקות. גם אם יש לו ספקות, זה לא מפחה לו שיש לו ספקות, כי זה לא משנה בכלל, ככה או ככה זה לא משנה. וזה בעצם אומר שעל ידי שאדם נצמד אל האמת, אז הוא חווה את כל החיים אחרת, הוא פשוט איש אמת, הוא פשוט רואה את הדברים כפי מה שהם. כאשר הוא רוצה רצון, הוא מסתכל עליו בפרספקטיבה הנכונה, הוא מבין שזה לא באמת משנה, אז הוא לוקח את זה בפרספקטיבה הנכונה. ונסכם. תכונת האופי החשובה ביותר היא תכונת האמת. על האדם לנסות להסתכל על הדברים כפי מה שהם באמת, ועל ידי זה הוא יחיה בשלום מציאות כמו שהאמת נמצא בשלום מציאות. צריך לזכור, הדבר היחיד בחיים שהוא לא שונה מהמציאות, אפילו לא כחוט השערה, זאת האמת. אם האדם מבין את האמת במרכאות, אבל כחוט השערה, הוא במשהו הכי קטן, הוא טועה, הוא נחשב שקרן, הוא בקטגוריה של השקרנים, הוא לא באמת איש אמת. ואיך האדם יכול לזכות להיות איש אמת? על ידי שהוא מחפש את האמת עוד יותר ועוד יותר. כל הזמן לעלות את הרף של האמת, היא יותר אמיתית, היא יותר אמיתית, היא יותר אמיתית, עד שבסוף, ותשאף להיות אמיתי במוחלטות. ואם תעשה את זה מספיק זמן, בסוף תהיה איש אמת. וכאשר תבין את המציאות בדיוק כפי מה שהיא, תבין בדיוק מאיפה הרצונות שלך באים, למה הם באים, איך הם נוצרו, למה הם נוצרו, למה אתה מרגיש ככה, למה ככה, כל דבר ודבר, למה המציאות היא ככה ולא אחרת, אם תבין את זה, אז ממילא החיים של האדם גם כן יהיו טובים באמת. שלכולם המשך יום של חיים טובים שנובעים מ...